בוקר טוב לכולם. אנחנו בשיעור מספר 66 בחלק ט"ו, בתלמוד עשרה ספירות, בדף היומי. והיום העמודים שלנו הם ת' ת' י' ז', ת' ת' י' ח'. ואז יישאר לנו עוד מעט כדי ללמוד את אות ר' כ' ט', שהיא האות האחרונה בחלק ט"ו. ובזאת אנחנו נסיים את חלק ט"ו, ואת הסיום נעשה בסעודה לכבוד חלק ט"ו. אנחנו נמצאים עם כך. בעמוד אלף תף תף י' ז', בטור א', וזה אמרו באות ר' י' א'. עוד נשאר לנו ללמוד גם למעלה, שלא למדנו הכל, ואנחנו נעבור גם על למעלה. רק רגע, יש פה עוד עניין. אנחנו כבר ממשיכים. אז מה למדנו בשיעור הקודם? בשיעור הקודם למדנו שלאחר שאנו כבר מקבלת בהיכל אבא ואמא את גר דחוכמה להשלמת כלים בזכות ההתקללות של אבא זעיר אנפין, שזה נקרא שהוד מתקלל בנצח, אז היא יורדת למקומה. למה? כי התגלתה וביאותה. כך כל עובר שהוא עולה לעליון, אז כשהוא גדל ומתפתח יחד עם העליון, כאשר ניכרת אוביותו, שהוא בעצם לא שייך לאותו גוף, הרי עובר נקרא עובר ירך אמו, כמו הירך שלה, ככה הוא חלק מהגוף שלה, אבל לאט לאט הוא צומח בתוכה, ואז ניכר שיש לו אוביות עצמית, שהוא לא באמת שייך לגוף, אז הוא מרגיש כבר את הרצון לצאת החוצה, ואז נוצרים צירים, הוא יוצא החוצה למקום עצמאי. כשהוא יוצא למקום עצמאי, הוא יוצא, הוא צריך כבר להשתמש במסכים שלו עצמו. הוא לא יכול, אם אמא שלו הולכת לאיזה מקום, הוא כבר לא הולך, אתה צריך להרים אותו בשביל זה, הוא יישאר במקום. כי הוא צריך כבר להשתמש בכלים שלו עצמו. אז מצד הטבע, הבורא עשה, שהורים יאהבו את ילדיהם וידאגו להם, כך גם בטבע הרוחני. כשיש מדרגה רוחנית שנולדת, היא יוצאת למקום עצמאי, אבל עדיין צריך לדאוג לה. אותו דבר למלכות הזאתי, שנקראת רחל, כאשר היא באה למקומה, עדיין צריך לדאוג לה, היא עדיין לא יכולה לקבל את אור החוכמה הגדול, כי אין לה מסכים לזה. לרחל, היות ואין מסכים מצד עצמה לעשות אור, זיווג על אור של צמצום א', כי היא נגנזה ברעדה, הרשימה שלה, שנקראת מלכות דמה, לכן היא מצטרפת לזכר ומקבלת כוח של צמצום א' של הזכר, של תרת ראשונות, שהוא כוח של התקללות ולא של עצם. הכוח של עצם, של הרצון של הנקבה, שהיא עיקר הבריאה, זה כמו עץ הדעת, וזה אסור לאכול מעץ הדעת, לאכול הכוונה לקבל אור. אז כשהיא באה בתלונה, אומר לה, לחימתי את עצמך, תסכימי,
לא להיות אימפולסיבית, תאבדי מהספונטניות שלך, אל תפעלי רק מהלב, אלא תצטרכי להתבטא לשכל הישר. כך גם מתוך האדם עצמו. לכאורה, כשהשכל נעצר, אז הוא יכול להיות אדם משוחרר לגמרי. אם הוא לוקח סם או משהו שיטשטש את התפיסה שלו, אז הוא יכול לכאורה להיות משוחרר וליהנות מאוד. הוא גם יכול לקפוץ מהחלון, כי עכשיו מבחינתו אין גבולות. כי השכל הישר לא מגביל אותו. אבל אנחנו מבינים שזאת גם בעיה נפשית, כשהאדם לא רואה את החוקים מצד השכל הישר, כי הוא ירצה דברים שמנוגדים לטבע, ומי שבוגד בטבע, אז הטבע גם מחזיר לו אפיים. לכן צריך להבין מהם החוקים. ומה שאני אומר על הטבע זה רק כמובן משל ודוגמה, כך גם מבחינה נפשית. אם אדם פועל לא על פי החוקים הנפשיים, אז הוא פוגע בעצמו. ולכן אותה מלכות חייבת להתכלל בשלב התיקון בעליון שלה, ורק דרכו לקבל את ההטבה האלוקית. רק דרכו להבין איך ללכת בחיים. כשאדם אומר, אבל אני רוצה לבד, אבל לבד אתה לא יכול, אתה לא יכול לחיות את עצם שלך לבד של מה שהלב שלך רוצה. לא עם אינטואיציות פנימיות ולא עם הרגשת הבטן. אתה צריך לראות מה החוקים וללכת על פי החוקים. זה אומנם מגביל, אבל בסך הכל זה עושה את זה טוב יותר. הרבה אנשים שפועלים בלי החוקים, לכאורה נהנים בחיים, אבל פתאום רואים אותם לקראת סופים מהם שמתרסקו לגמרי. וגם בדרך למה הם מתרסקים, מכיוון שהם לא, אין להם את כוח השמירה. יש להם את כוח הענה והזכירה והתענוג, אבל כוח שמירה אין להם. אז הם הולכים מבחינת סמוך עליי, יהיה בסדר, ונהיה לא בסדר בסוף. בהתחלה הם נהנים בדרך, ואחר כך מתרסקים. מצד שני, גם השמירה המתמדת בלי ליהנות ובלי כוח הזכר הוא גם לא טוב. צריכים ללמוד את השילוב הנכון, ופה המלכות צריכה להתכלל בזירנפין כדי לפעול דרכה. ברגע שאנחנו מבינים שזה החוק הרוחני, ככה צריך לעבוד. אסתר, שהיא מבחינת המלכות, פוחדת לגשת למלך. היא אומרת, הרי אסור לי ללכת לבקש לצמצום א', אומר, אל תלכי כי את רוצה. אומר לה מרדכי, תלכי כי אני שלחתי אותך. מרדכי הוא מבחינת מירדכיה, אור זך, הוא היסוד הבא שעובר לזירנפין, וזירנפין הוא זה שצריך להנחות את המלכות. מכוח היסוד האבא, מה זה יסוד האבא? אותו כוח של מרדכי שיכול להגיד, גם אם יש תענוג גדול, אני יכול להקפיא את עצמי ולא לקבל כלום. למה? היכולת של האדם לקיפאון, שנקרא ים הדקפה, ים כפור, היכולת לבטל את הרגשות לגמרי, ולהיות מנותק, זה כוח. אבל זה לא כוח שצריך להישאר שם, זה כוח שהוא רק אמצעי. זה שליטה עצמית מאוד מאוד גבוהה, אם אני יכול לוותר על הרצון לגמרי. אם הכוח הזה, שיש בו גם חסדים גדולים מאוד, לא צריך לעשות את זה בגלל קשיות הלב, בגלל אטימות, אלא צריך לעשות את זה בגלל רגש של השפעה מאוד חזק, כמו של אברהם אבינו, כמו של לאה אמנו, כמו של מרדכי. שהוא לא זע ולא נע, בפני המן הרשע, בפני הרצון של ההשתוקות הגדולה. הוא אומר לה, מהכוח הזה תקשי למלך, ותבקשי על עמך, והיא עושה בחוכמה ומזמינה את יצר הרע יחד איתה, כי כאשר אדם הולך לבית המדרש, צריך לקחת איתו את יצר הרע כדי לתקן אותו שם. אדם לא צריך להשאיר את היצר הרע שלו בבית, וצריך להביא אותו לבית המדרש, וללמוד מה האמת, ולהכריח את יצר הרע לומר אמן לאמת הזאת. ובעל כורחו אומר אמן. אסתר עושה מצוות מרדכי, היא יודעת שאת האמן צריך לתקן. הרי בן אדם שהולך ללמוד תורה, אבל אומר אין לי יצר רע, אז בשביל מה אתה צריך תורה? התורה היא רק טוב לי ליצר הרע. לכן אדם צריך לתקן את הלב בחסדים מכוסים, וכאשר אדם מוכן להתכופף לשכל הישר האלוקי, אז הוא יכול לעשות את התיקון, וזה מה שעושה אסתר. ולפה הגענו, וזה אמרו, באות ראש יהוד א', ולכן על ידו, על ידי מרדכי, הייתה תשועת ישראל בזמן ההוא.
כי גם שערת מרדכי היה נמצא תמיד בנו כבר, בית גלות בבל, כי הייתה הזכור באחור בקומה שווה עד הכתר, שעד יסוד האבא מתפשט ממנה ולחוץ כנל. ואם כך לכאורה, כל הזמן בבבל יש פורים, אם כל הזמן יש את הערת מרדכי, התשובה היא, לא די להיות בכתר אחד, אלא שצריך להיות גם במצב של פנים, דיינו לקבל את הערה. קבלת אורות, אי אפשר בלי חסדים, אבל לא צריך להישאר רק במצב כמו ביום הכיפורים, אחרת לא יהיה פורים. יום הכיפורים הוא רק אמצעי, הוא לא מטרה. אמנם נתבהר לעיל שאינה מוכינה אם מתלבשים בה כראוי להיותה, מבחינת חוכמה וחוסר חסדים. אז במצב הזה, שערת מרדכי נמצאת בנוקבה, אז יש חוכמה בלי חסדים. רק אם היא מתכופפת ואומרת, ואני מסכימה לקבל, והוא ימשול באח, אז היא יכולה לקבל גם את החסדים. ואין החוכמה יכולה להתלבש בנוקבה בלי חסדים כלל. ולפיכך היא עומדת בעתה אחור באחור עם הזירנטים. אחור באחור, הכוונה היא, במצב של אחוריים, כי חוכמה בלי חסדים אי אפשר לקבל. כי אז, ורקן עוד להפך, כי אז, במצב הזה של חושך, אז הוא זמן הדינים והחושך, שזה סוד הצרה העצומה שהייתה אז לישראל. כמו שאמרנו, תורה מן הרשע, ישנו עם אחד, ישן האלוקה שלהם. אלא, מכוח עצומות וזרקתם של בני ישראל, גרמו למעלה שהתפשטו החסדים בעת ההיא עלינו כבר, שאז יכלה גם החוכמה להתפשט בה. תשימו לב על מה הצעקה הגדולה. על מה הזעקה והעצומות של בני ישראל. לכאורה הזעקה הייתה, אני רוצה את אור החוכמה. אומרים לא. הזעקה האמיתית מושכת כוח של עבודה, אני מוכן להשפיע ולתת את עצמי. לכן מה שנמשך מהזעקה זה דווקא אורות החסדים. כי הרי על מה נמשך עם אורות החסדים? על מידת השפעה. על מה אתה זועק? אם אתה זועק למה אני לא מקבל, אתה תקבל אורות חוכמה. אומר, מה הבעיה? למה אתה צועק? הנה, יש פה תענוג ברחוב, לך תיקח אותו. מה הבעיה? זה לא עולה הרבה היום תענוגות. לך תיקח את התענוגות. אבל אני לא משתלם לי ככה. אתה צריך להבין שכשאתה צועק שכואב לך, אתה צריך לחפש את החסדים, את המעבר לרצון לקבל. והחסדים האלה הם נסתרים. ונתפשטו בה המוחין דני דאבא בעת ההיא בתכלית השלמות. ועל כן, הייתה הערת מרדכי מתפשטת ומהירה מיסוד דנוקבה ולחוץ כראוי, ונעשה תשועה גדולה לישראל המורמז בה כתוב, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות. זאת אומרת, שברגע שנהיה אותו קשר, שהוא יצא מלפני המלך, מה זה מלפני? שהעירה הקודמת לקבלת האור. וזה מה שכתוב לפני. כי אתה השיג מבחינת הלבוש, שהוא סוד החסדים, שבהם מתלבש אור החוכמה, נקרא בה עטרת זהב גדולה. אז מה הוא יוצא מלפני המלך? בלבוש מלכות. מהו לבוש המלכות? אור חוזר המלביש. אמונה. הוא יוצא עם כוח של אמונה. כי אמרו כי החסד והחוכמה נקראים גדולה, כפי שאברהם נקרא היד הגדולה. כלומר, כי מקודם לכן לא היה בה מוכן אלו רק מבחינת חוכמה בלי חסד. יש חוכמה גדולה, יש תענוג, נוסעים לחוץ לארץ, יש דברים יפים, אבל אפשר לקבל אותם? מה עושים החסדים? מקשרים את זה לבורא. האם אתה יכול לקשר את זה לבורא? את החוץ לארץ? כל אדם בחוץ לארץ כמי שאין לו אלוקה. דיינו אתה מחוץ לרצון שנקרא ישר כל.
ולפיכך היה חושך. כי גם החוכמה לא יכולה להתלבש בה מכוח חוסר החסד. ומה זה חסד? האמונה נבנית מחומר הגלם שנקרא חסדים. ואם אין אמונה, אז אין קשר עם הבורא. אם אין אמונה, אז האמונה הטבעית של האדם, אי אפשר בלי אמונה. אבל יש אמונה שהיא הטבעית ויש אמונה של הנשמה, יש אמונת הגוף ואמונת הנשמה. אדם בלית ברירה הוא נולד עם אמונה בטבע. כך הוא מאמין. אבל אם הוא יחקור היטב לשורש האמונה גם הגופנית, הוא יראה שמקורה באמונה רוחנית. ואם אתה לא מאמין מבחינה רוחנית בבורא, אז מה אתה מבקש מהבורא? תבקש מעצמך. מה אתה צועק לבורא? אז כלא היה חסדים, לא הייתה אמונה. אם אין אמונה, אין כלי שילביש את אור החוכמה. לכן כשיש אור חוכמה גדול, לגוף הוא חושך. את החושך הזה אנחנו רוצים לגרש. לא אי אפשר לתקן את החושך על ידי אור שיעיר באותו חושך. אם החדר חשוך ואני מדליק פנס, זה לא עושה אור בחדר. מה יעשה אור בחדר? מה יאפשר? אם אני אדליק את הפנס בחדר, יראו את כל הלכלוך שיש בחדר, עדיף שיהיה חשוך. קודם כל צריך לנקות את החדר, קודם כל צריך לקשור את זה לבורא, להגיד אני רוצה להשתמש בחדר בשביל הבורא, אז אם הדלקתי את האור וראיתי לכלוך, אז אני שמח שראיתי את הלכלוך. אבל מי שהוא יווני ומדליקים לו את האור בחדר, הוא רואה את כל נגעי, את כל נגעי הנפש שלו. ואז נהיה לא רק שמאירים לו את הגוף. לא נהיה לו טוב. ולכן לפני שמדליקים את האור, האור הגדול עושה לגוף חושך. את החושך הזה, שנובע מזה שאין חסדים, את זה אנחנו רוצים לגרש. אנשים חושבים, אפשר, מסתכלים על נרות חנוכה, ככה שמעתי מהאנשים. אומרים, בחנוכה יש סגולה, מבקשים כל מה שרוצים ומקבלים. מסתכלים על הנרות, אומרים, וואו, אני צריך מכונית חדשה. אני צריך שרובן יהיה בריא. אני צריך... מה, זה סופרמרקט הבורא? אתה בא לו עם רשימה של קניות. אז מה אני אבקש? תבקש להשיג את הרגשת החסדים, את הרגשה של אמונה, זה אתה צריך להשיג. אבל אתה, על ידי התשובה ומעשים טובים של ישראל, נמשך בה החסד. הרי תכף נתלבש ונגלה בה גם החוכמה, ואז נקראת גדולה, כמו שכותב הרב. זה סוד דברי חז"ל בפסוק קיימו וקיבלו ואתה קיבלו קיימו מה שקיבלו כבר. מה זה קיימו וקיבלו? הם קיימו את מה שקיבלו. ואתה בורא נתן, הם קיבלו אבל לא יכלו להשתמש. כמו נותנים לאדם מחשב אבל לא יודע להשתמש בו. נותנים לאדם אהבה, נותנים לו אור גדול, נותנים לו תענוג, והוא לא יודע להשתמש בתענוג הזה. מה חסר לו? לקשור את זה להשם. חסר לו חסדים. חסר לו את מיר הדחי, את אור הזך הזה. אז זה לא משנה כמה תענוג ייתנו לו. ייתנו לו את כל הכסף שבעולם, את כל המוזיקה הטובה שבעולם, את כל המאכלים הטובים שבעולם. זה לא עוזר לו. הוא נכנס לדיכאון. לכן, באים לבן אדם ואומרים לו, תגיד לי, מה חסר לך? יש לך הכל, יש לך מקצוע, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך הכל. אבל האמת, לא זה מה שאדם מחפש. הגוף מחפש את זה, לא האדם, האדם הוא נשמה. מה הנשמה מחפשת? מה מחפשת עדיאל? היא מחפשת אהבת השם. נכון, מחפשת אהבת השם. מחפשת קשר עם הבורא. מה קושר לבורא? רק חסדים. רק אמונה שנבנית על פי חסדים. אז מה הבעיה? אני אלך להשפיע. אם תשפיע כי השם רוצה, ככה אתה צריך לעשות באמת. איך תשפיע? למי אתה צריך להשפיע? לעשות תחת רוח לבורא. אז תשאל את הבורא, הבורא, מה אתה רוצה שאני אעשה? תגיד לך, אני רוצה שתעשה כל יום קוקוריקו. אז מה אתה צריך לעשות? הוא אומר, זה לא נראה להגיוני. מה עוזר לי לעשות קוקוריקו? אבל אתה לא באת לעשות מה שטוב לך. הבורא רוצה שתעשה קוקוריקו.
הוא רוצה שתניח תפילין, הוא רוצה שאתה תיתן צדקה לעני. מה יצא לך מזה? אתה לא השאלה. שתפסיק, שתעזור קצת את עצמך, ותראה מה התפקיד שלך ביחס לבורא, זה נקרא חסדים. היות והגוף ניזון רק מעולם הזה, אז אדם לא רוצה להבין שיש עולם אחר מעולם הזה. וזה נקרא, קיבלו, קיימו מה שקיבלו. קיבלת את האור. עכשיו אתה יכול לקבל את זה מהעבר, כי יש לך גם את החסדים. כי אף על פי שאנו כבר קיבלה מוכלים גדולים ביותר מקודם לכן. עוד ביום הכיפורים קיבלה מוכלים גדולים. אבל מה עשתה ביום הכיפורים? אמרה, לא רוצה, תודה רבה. אני מוותרת על כל המוכלים האלה. הם באים בצורה חיצונית, הם באים לצד הגוף, מוותרת על הכל עם הגוף. למה? כי אין לי חסדים. עם כל זה, עד אתה הייתה מהירה, ואתה מתוך אהבת הנס קיבלו מאהבה. מה שקיבלה מהירה, זה קיבלה בחנוכה. מה שקיבלה באהבה, זה בפורים. פירוש. דילגתי. כל שכן בעת בית ראשון, שהייתה אז פנים בפנים, אפילו במדרגי אהבה ואפילו בימי החול. עם כל זה עד אתה היה מהירה, אתה מתוך אהבת הנס קיבלו מאהבה. פירוש, כי גם המוכין, זה פנים בפנים שקיבלנו כבר עד אתה, היו נמשכים ממולכות דאימא, שנקראת עירה. אלא מתוך התקללות במוכין דזירנפין קיבלה. המוכין דגר ולא מכוח עצמה. למה לא מכוח עצמה? כי אין לה כוח מצד עצמה. אין לה מסכים. כי מכוח עצמה הייתה מבחינת יראה. הייתה צריכה לדחות את החוכמה. אבל אתה מכוח התפשטות החסדים והנוקבה. בעתי אותה במוכין הגדולים דאחור באחור, דהיינו חוכמה, אבל ללא חסדים. דהיינו מהמוכין דבינות וגבורות. דה אבא ודה אמא, באים מיתר דגבוה, הנמשך במזל בנקה, דהיינו חוכמה בלי חסדים. נמצא שהמלכות קיבלה המוכין דמזלין בהלבשה גמורה בתוך החסדים. על דרך המוכין זה פנים בפנים. ולמה יכלו לעשות זה? כי הייתה לה עמידת פנים בפנים. לא רק אור הפסג, אלא גם אור המתלבש בכלים. וזה נמחן לקבלת המוכין באהבה. שום בחינת החסד עכשיו להיות חוכמה. אשר קבלה כזאת לא יערה עוד בכל המשך שיטה אלפי שני, אלא רק בגמר התיקון. אחר שתתגלה המלכות לצמצום הלב ברדה בסוד ראש פינה. וזוהי ההפלאה הגדולה שהייתה אז בימי הפורים, שהיה כעין האור של גמר התיקון. של גמר התיקון של צמצום בין. שבת מראה על מדרגה אחרת, היא ודאי יותר גדולה. גם מפורים וגם מיום הכיפורים, כמו שאומר בזוהר בכמה מקומות, ובעיקר בפרשת יתרו. וזה אמרו באות רשיות זין. אחר דרומיתא, אחר השינה חוזרים פנים בפנים, והמוכין הם בזיר אמפין. ואין בחינת הערה זו יוצאת כלל, והערת מרדכי מתבטלת לגמרי ונעלמת בפנים. מסביר. דהיינו כנ"ל. כי המוכין של פנים בפנים אינה מקבלת ממוכין דמזלין היוצאים על ידי זיווג הבבים הלמעלה בגר דאריך על המן דחורין. אלא איפה היא כן מקבלת? אלא שהיא מקבלת אותה ממוכין שבראש הזירנפין מהזיווג שנעשה שם בשבילה על המלכות דאימא. מהירה. ונמצאים המוכין הקודמים דמזלין נעלמים מן אל לגמרי. מה זה נעלמים? הם מוסתרים כי האהבה עכשיו שולטת, אז העירה היא מונחת בתוך האהבה. ושוב, אין נהי דעה בה מתלבשים באות, ונמצא הערת מרדכי מתבטלת ונעלמת בפנים.
ולכן זה נקרא מגילת אסתר ולא מגילת מרדכי. כי מרדכי הוא רק הכנה ואמצעי לקבלת אור האהבה במלכות. ועל ידי סעודת פורים משתה ושמחה גורמים שישאר בה איזה הערה מהמוחין הגדולים ההם, גם בעת חזרתה בפנים בפנים, כמו שמברר הרב לפנינו, שהפורים והמשתה והשמחה נועדו לעורר את מרדכי, שיהיה במסגרת אהבה תמיד. אז את האות האחרונה רשקפתת אנחנו משאירים לסעודה, אבל נשאר לנו עוד חוב למעלה שלא קראנו. אז נקרא למעלה, ולאחר מכן נעשה סיכום. יש לנו הרבה עוד מה לקרוא למעלה, מאות רשיות ח'. אז נראה למעלה, זה מופיע בעמוד אלף תף תף יוד ג'. והעניין הוא, כי בכל שנה בימים הם כאשר ייכנסו המוחין ברחל, בסוד דורמית הדזירה, פין דיינו בעת עלייה, בעת השינה של הקדוש ברוך הוא, אף על פי שאחר כך יחזרו פנים בפנים, לא תתבטל ההערה הנזכרת ותישאר שם קיימת ונרשמת, אף גם אחר יסתלקו את המוחין האלו ממנה ויחזרו בזעיר אנפין. איזה הערה לא תתבטל? אותה הערה של חסדים מכוסים שהסכימה לבטל את קבלת החוכמה כי לא היה לה חסדים, יישארו בה. וזה זאת מה שאומר הכתוב, וזכרם לא יסוף מזרם. דהיינו צריך להיות לנו זיכרון של הקדושה בתוכנו, של החסדים, כי אותה הערה היא עטרת היסוד הזכר, דה מה נקרא זכר כנודע. וזכרם זה לא יסוף מזרם בימי הפורים שבכל שנה ושנה כנודע. מכיוון שאם בא אור כזה של חוכמה עכשיו בפורים, ונשכח את גודל החסדים והעירה, אז אנחנו עלולים לקבל את החוכמה לעצמנו ולא למען שמו יתברך. רק הכוח של הדחייה והמוכנות לוותר על האור, לצמצם את הרצון, הוא נותן אחר כך את הכוח לנהל אותו. לכן לא צריך לשכוח מהכוח הזה, שזה הכוח של שליטה עצמית. לכן לעתיד לבוא, כל המועדים יתבטלו חוץ ממגילת אסתר. מה זה כל המועדים יתבטלו? כך אמרו חז"ל. כל המועדים יתבטלו, לא יהיה סוכות, לא יהיה פסח. כך גם חשב שבתאי צבי וביטל את כל המועדים ועשה את כולם בשבוע אחד. אבל מה הכוונה יתבטלו? האם המצוות יתבטלו? הרי התורה היא תורת אמת. איך אפשר לומר שהמצוות תתבטלנה? והמועדים כתובים בתורה. אז איך אמרו לעתיד לבוא, כל המועדים יתבטלו? התשובה היא, הם יתבטלו בחשיבות שלהם, כקטן המתבטל בפני גדול, אבל הם לא יהיו, יפעלו אותם, אבל רק כאמצעי כלפי הדבר הגדול שכבר יהיה קיים. והטעם הוא כי לעולם לא היה נס גדול כזה. לא בשבתות ולא ביום טוב. להתקיים ההערה הזו, אף אחר הסתלקות המוחין מן הנקבה. אלא בימי הפורים מלבד. זאת אומרת, יש פה איזשהו דבר במציאות שלנו שהוא קשה. כשבאה הערת הנקבה, מסתלק לנו הכוח הזה של זיכרון הקדושה. למה? כדי לבטא באופן חזק את ההשתוקקות העצמית הפרטית של כל אחד. וכשבא כוח הזכר, אז כוח הנקבה נעלם. אז צריכים ללמוד לנהל את זה יחד. שמה היה אפשר לשלב את כוח הזכר וכוח הנקבה יחד. ואנחנו שואפים למקום הזה.
צריכים ללמוד לעשות את זה. אלא מימי הפורים בלבד היה. ובבחינה זו יש יתרון גדול אל הפורים אל כל שאר הימים, אפילו בשבתות ויום טוב. קצת חשל אפילו בשבתות. ולכן שאלת שאלה, מדוע יש מלאכה בימים האלה? הלא מן הראוי שאם זה מעין גמר תיקון שלא תהיה בו מלאכה כמו בשבת. צריך להגיד שזה לא היה בשבת כזה באופן יחסי, אבל שבת היא מדרגה יותר גבוהה. יש כף א'. והנה בכל שנה, בימי הפורים, כדי לקיים מהרה נזכרת, אנחנו צריכים לעשות ג' מצוות. יש ד', כן? אבל פה מדבר על ג' בינתיים. והם, קריאת המגילה, למה היא נועדה? יש לנו קריאת המגילה, מתנות לאביונים, משלוח מנות והסעודה. אלה ארבע מצוות שיש לנו לקיים. אז הוא אומר פה ג' מצוות הם קריאת המגילה, כדי להמשיך ולגלות ההערה הנזכרת היוצאת לחוץ בגילוי ונצחות בית בחינות אחרות. למה נועדה קריאת המגילה? לגלות את היסוד האבא. לגלות את כוח הזכר העצום, שרק ביכולת שלך להימנע מלקבל את אור החוכמה, כאשר עוד לא בנית את האמונה, זה הכוח שמאפשר לך לקבל את אור החוכמה. ואת זה, כשרוצים את אור החוכמה, שוכחים את הערך. וככל שהרצון של השתיקות יותר גדול, שוכחים. כי הגוף שהוא מושך את אור החוכמה, הטבע שלו הוא טבע של שכחה. את מה הוא שוכח? את הבורא. הוא זוכר את עצמו, אבל שוכח את הבורא, שוכח את הערך. למה? כי לוחץ לו. הרצון לקבל, ההשתוקות היא זו שמפעילה אותו. והם אלו, ראש כבד, והם אלו, א', מבחינת הערת היסוד ההוא דאבא ברחל, לצורך תיקון בעניין פרצופה, שזה השלמת כלים. לכן, נכנסים במוחד נזכרים בה כדי להגדיל ולעשותה פרצוף כנזכר, לתת לה השלמת כלים. וזה נעשה בסוד מתנות לאביונים. למה לא צדקה לאביון? למה מתנה לאביון? לאביון צריך לתת צדקה. לא מתנה, אלא שמשלב שני מושגים. צדקה זה רק להציל ממוות, זה רק על ההכרח, ומתנה זה על מותרות. המתנה באה בשביל לקיים אהבה, הצדקה באה בשביל יראה. אז הוא אומר מתנות, שזה בא לאהבה, לאביונים, ואז הוא משלב את שני הדברים. גם אהבה וגם עירה. כי רחל נקראת עניבי אביון, שהיא ענייה ודלה, שאין לה מעצמה ולא כלום, אלא מה שמקבלת מבעלה. אז לכן נקראת ענייה. כשאדם נותן צדקה לעני, הוא צריך לעורר את הנקודה הנפשית שהמלכות, הרצון שלו לאמת, לאהבה, הוא עני. אין לו. אין לו תענוג במקום אהבה. לכן אהבה נקראת ענייה. בטבעה היא צריכה להיות עשירה. אבל היא צריכה לעבוד בשביל זה. והיסוד הבא נקרא צדיק, נותן לה צדקה ומתנות. קודם כל הוא מציל אותה ממוות, כי הוא נותן לה צדקה. אבל אחר כך הוא נותן לה גם מתנה כדי להגיע לאהבה. והערה זו מתקיים על ידי שאנו נותנים למטה מתנות לאביונים. ועל ידי מצווה זו נעשה דוגמתה למעלה. הנה מראה לנו פה הרי גדול שאנחנו עושים פעולה למטה, כדי שנוכל למעלה. ראש כף ג' ובחינה הבית, יחר שנקל פרצוף רחל עצמו, אחרי שהייתה לה השלמת כלים על ידי הצדיקה ומתנות לאביונים, אז זאת צריך הערה שתתקיים בה בסוד המוחין עצמם שלו, המתלבשים תוך פרצופה היו צפירות של הבית הדורמית הקנודה. בית הדורמיתה זה לא בעיה, כי יש את האור הזה, מכוח המסכים של אמא, וצריך שתתקיים מהרה נזכרת במוחד שלה כל הימים ההם. הנקרא פורים וישאר קיימת שם, אף אם יסתלקו המוחד להבבים אחר הדורמיתה, ותחזור פנים בפנים, ואם כל זה תישאר בהערת המוחד הם הקיימים במוחד שלה. כך למדת למעלה, זה הסדר הנכון, אלה החוקים,
תזכרי אותם, תפעלי דרכם. לזכור זה לא לזכור בשכל, שאני זוכר שככה צריך. לזכור זה אומר שככה עובדת הנפש שלי. כמו אדם שזוכר, וזה הפך להיות גם כבר חלק ממנו, והוא במודעות, לא שכלית רק, במודעות רגשית, נשמתית של הדבר. ולא הסתלקו לגמרי כבשאר הזמנים כאן. בעניין זה תלוי בקיום מצווה אחרת, ולעשות סעודת פורים משתה בשמחה. למה? כדי לזכור. לזכור שאהור המן וברוך מרדכי, הם באים על אותה מסגרת, כשמרדכי מנצח במלחמה הזאת, אז גם המן הופך להיות אמצעי לקדושה. לכן חייב נשלי וסומי, בפוריה. חייב להתבשם בפורים. מה הכוונה להתבשם בפורים? לאבד את הדעת. ללכת למעלה מהדעת. בלי ללכת למעלה מהדעת, אי אפשר בתוך הדעת לקבל את ההערה הגדולה הזאת. האם צריך להשתקר בפורים? לא צריך להשתקר. חד ושבוע מסור להשתקר. צריך להתבשם. וזו עניין אכילה ושתייה. כמובן אצלנו שהמוחית של הנקבה נקראת יודקי יודקי, ונעשים מבחינת יודקי, והם נמשכים בה על ידי אכילה ושתייה. וזהו פירוש אכילה, אכל יודקי, שתייה שת יודקי. כי על ידי המאכל והמשתה נמשכים למוחית הנקראים יודקי. גם נרמזים היא עצמה, נרמזה היא עצמה במילת אכילה. שאכילה זה עדנה, זה 65, עם הכולל. שאכילה מבטאת את המלכות שנקראת עדנה. הנה אומר, שבי גימטריה עדנה עם הכולל. לרמוז כאילו המוחין של יודקי, הנמשכים על ידי אכילה, הם בנקבה נקראת עדנה. גם אסתר, היא בגימטריה תפרש סמך א', אסתר, זה אותם אותיות, תפרש סמך א' זה אסתר, שזה 661. והנה השם אדם במילואו הוא תפרש עין א', עשר יותר. והנה השם אסתר חסרה יוד, ובתוכה מסתתרת הנקודה הפנימית עצמה נקראת יוד של אדם. הנקראת אסתר. השם שמסתתרת אותה הבחינה. לכן קוראים לה אסתר, כי היא צריכה לגלות את הערת מרדכי מתוכה. שהיא מסתתרת בה. בסוגריים כותב, עד כאן הגיעו דרושי הרב, זכרו לעולם הבא. ועניין משלח מנות ישראל הוא לא נדבר מפי הרב. שם הרמז לעניין הערת היסוד לדחורה, ניתן ליסוד אינו כבר, והם נקראים איש לרעהו, יסוד ליסוד. נראה לעני לדעתי. אמר שמואל, עד כאן הגיעו כל ספר הדרושים של הרב, זכור לחיי העולם הבא, ולא הפלתי דבר אחד מדבריו ההרצאה. מה זה תפלן הדיוד? תהילה להשם יתברך. ויש כבר. מתנות העליונים. אמרו רבותינו ז"ל, בית מנות לאיש אחד, ובית מתנות לבית עליונים. במשלוח מנות, בית מנות לאיש אחד, מספיק משלוח מנות אחד, עם שני מאכלים. ולעליונים צריך שני עליונים. ואולי צריך להבדיל בין מתנות לאבנים שהם מצד מוחין וחוכמה, שבאים לבחינת גוף, שיש בו ריבוי לבחינת אהבת הדודים. ומשלוח מנות בין איש לרעהו, שהוא רק מבחינת יראה, והריבוי מצד האביונים מצביע על הגוף, שמתוקן לגמרי, שמתוקן בגמר תיקון.
לכן הוא מבטא רבים, ומיעוט רבים שניים. יש פה עוד הסברים, לא רוצה להאריך בזה יותר מדי. אמרו רבותינו, והנה יש לראות, למה בראהו אמר מנות? באות תו אחת. ביוונים אמר בית אותיות תו. מתנות. במקום מנות, מתנות. ההבדל בין מנות למתנות, רק בתו. אמנם כבר ידעת כי היסוד נקרא איש. עיקר הערת יום זה הוא גילוי יסוד אבא, והוא זכר. ובהיותו מלובש בתוך יסוד דאמא, לכן אמר מנות בתו אחד, כי הוא לא מגולה היסוד אבא. כי אותו בא מצד הנוקבה. באופן, כי בית מנות הם אחד מצד אבא, שומן, זה מנות. ממנון מהמילה מנות. כאשר ידעת, ואחד מצד היסוד דאמא כאלה, והם איש, שהוא יסוד אבא, לראהו, שהוא היסוד הזירנטי. זה לא כמו שאמר קודם, בסוגריים. לא איש לראהו לזכר והנקבה, אלא מאבא לזירנטי. כי אם היות אבא גדול, הנה ביותו עוד למקום יסוד הזירנטי, נקרא ראהו, כי כל העליון היורד לתחתון נעשה כמוהו, על דרך הזירנטי, כשיורד ביצירה שנאמר עליו, שלף ישנה לו ונתן לראהו. אז זה נקרא מנות איש לראהו, ולא מתנות. ומתנות העליונים הם מצד אמא. לכן הם בית תבין. כי הם מצד הנוקבה, והם בית מתנות לבית אביונים שהם נצחות, שהם אביונים. למה הם אביונים נצחות? מצד אחד הם גדלות כלי הקבלה, רגלה ירדות למטה, אבל מצד קו אמצעי אין להם. הקו אמצעי צריך לתת להם היסוד. היסוד הוא היסוד המתפשט שנקרא יסוד הזכר, שיוצא חוץ ליסוד הנקבה. כאשר ידעת בסוד הערבה, לא ריח ולא טעם, נקראו אביונים. כי אמא עד עוד התפשטותה. אז עד לפה למדנו למעלה, בואו נעשה סיכום קצר. אפשר לשאול, כן, בבקשה. מה ההבדל בין מה שנותן... כאילו, או מה, לא רק מה ההבדל, מה בכלל נותנים, מה נותן היסוד דאבא לעומת היסוד דאמא לזרמפים ולנוקבה? היסוד דאמא נותנת את הצער והערכה. זאת אומרת, האפשרות לא לקבל את החוכמה, בזכות היסוד דאבא שנמצא בתוכה, שאומר שאין לי חסדים. אם אין לי חסדים, אסור לי לקבל את החוכמה. אז הוא מלומד כבר, בכך שאסור לקבל את החוכמה. היא לכאורה רחבה. אם יש לי חסדים, אז אני אקבל את החוכמה, אבל אסור לך. את שלא תקבלי את הכוח לעצור את החוכמה. אז היסוד האבא, הוא נותן את הכוח של הצער והעריך. והיא נקראת הערת אבא, והוא גם נותן אחר כך את החוכמה. אבל האמא יכולה לקבל היסוד אמא, רק אם היא באה משולבת עם היסוד האבא. היא לבדה, היא תרצה את החוכמה בלי חסדים, כי היא חושבת שהיא יכולה. אבל זה לא שלה החוכמה, שהיא תקבל אותה בלי הכוח הזה של המסך. ואין לה את הכוח העצמי של המסך, היא צריכה לקבל אותו מהעליון. אז היא צריכה את היסוד האבא בשביל זה. אז אם כך, זה קצת אולי מבלבל, כי היסוד האבא בהתחלה הוא בחסדים מחוסים. ולאחר מכן, הוא נותן גם את החוכמה, כמו אבא ואמא הילאין בעולם הצילות. מצד אחד, הם חסדים מחוסים בקביעות. וכשבא אהרון גדול, אז משתמשים בכוח הזה כדי למנוע את החוכמה. שזה הערת מרדכי. לאחר מכן, כל אור החוכמה שניתן, הוא ניתן מאבא ואמא, שהם נקראים חוכמה דה הצילות. אבל כמובן רק בעת עלייה, בעת שהעליתי אותם לראש דה אריך, שמחובר עם ראש דה עתיק, ואז דווקא אבא ואמא נותנים את בחינת החוכמה, אבל דרך היסוד דאמא, דרך ייסוד, שנקרא למדמת את דיבות החוכמה. סיכום. אז מה למדנו היום? בעצם המשכנו את הנושא של אתמול.
וראינו שהתשועה של ישראל בפורים הייתה שילוב של חנוכה בפורים. אבל חנוכה נמצאת בתוך פורים. שערת מרדכי נמצאת בתוך המציאות של פורים. לכן היסוד הזה נסתר. אבל אנחנו צריכים לגלות אותו. כי אם לא נגלה אותו, נרצה רק אפרים בלי מנשה, נרצה רק אור חוכמה של פורים, שהוא נקרא פריה, בלי צד הנשמה. ואסור לך לקבל את החוכמה בלי נשמה. אסור לך לדלג על המדרגה הזאת, כשאתה רוצה להגיע למדרגת חוכמה. ולכאורה קטן מתבטל בפני גדול, ואתה יכול לכאורה לבטל אותו. איפה זה קורה למשל? כשבן אדם כבר נהנה, אז הוא שוכח מהערכים שלו. גם כשאתה מאוד נהנה, אל תשכח מהערכים שלך. יש לך דברים שאתה צריך לשמור אותם. ולכן קריאת המגילה בפורים, היא מגלה לנו את היסוד האבא. בעצם מה היא עושה מבחינה טכנית? היא מזכירה לנו שבזכות סיכום, ישור מספר 66. מה למדנו היום? למדנו שבפורים יש אור גדול שאפשר לקבל אותו. מדוע? מכיוון שעשינו כבר תהליך קודם של מרדכי, של חנוכה, שבו הסכמנו לראות ולא להשתמש. הסכמנו להיות בשליטה עצמית של מרדכי, שלא נע ולא זע. גם אם הרצון העצום הגדול בא לפניו, הוא לא קורע ולא משתחווה. למה לא קורע ולא משתחווה? לתאוות שלו, לרצונות הגוף שלו, למחילת המן שבתוכו. וכאשר יש לו את הכוח לא להשתחוות, אז הוא מסוגל עם הכוח הזה אחר כך, כשמגיע הפורים, כן לקבל את הפורים. וגם אם פורים היה בכרונולוגיה של הזמן לפני חנוכה, אין בכך כלום, כי היה גם פורים לפני שהיה פורים. פורים מבחינה גשמית לא קובע שום דבר. זה רק סוג של גילוי. וזה נכון שפורים היה לפני חנוכה בזמן, אבל חנוכה גם היה לפני פורים. מתי היה חנוכה לפני פורים? חנוכה זה מדרגה. זה מדרגה שהעירה באה לפני אהבה, שאבא ואמא באו לפני יסוד, שגלגלת דאריך באה לפני מוחסתימה. מצד הגילוי, בעולם עק, פורים בא לפני חנוכה. כי פורים זה למעלה מטבור, וחנוכה זה למטה מטבור. שלמטה מטבור יש רצון לקדושה, אבל לא משתמשים ברצונות של למטה מטבור. בעולם הצילות זה אחרת. בעולם הצילות, העירה, שזה מבחינת חנוכה, היא למעלה מחזה, מבחינת חסדים מחוסים. רואים, יש הרחמה, אבל לא משתמשים, שזה כוח של מרדכי, בזכות האיסקדחיה. ולעומת זאת, מחזה ולמטה, כן מותר לקבל חוכמה, שזה מבחינת רחל. נוקבה קטנה. כאשר אנחנו באים לפורים, צריכים לגלות ולזכור את הערת מרדכי. איזה מצווה גורמת לנו לזכור את הערת מרדכי? איזה מצווה? קריאת מגילה, נכון. קריאת מגילה מגלה לנו את ההסתרה. לכן נקראת מגילה, את אסתר. שהיא מסתירה את הערת מרדכי, שצריך לגלות אותה. את מה אתה מגלה? את זה שיש לך את הכוח של השליטה הזאת המתמדת, ואתה לא אומר, מה לעשות, הייתי חייב, לא יכולתי להתאפק. למה לא יכולת? אם תזכור שיש לך את הערת מרדכי, יהיה לך את הכוח הזה. מי הערת מרדכי? המקור של המקור שלה, היא הבחירה ביתר דבקות, שנתנה את הכוח לצמצם את הרצון ולסלק את האור.
בעצם הצמצום נתן את הכוח של הארת מרדכי. כשאתה בא לקבל את האור, אל תשכח את הצמצום ואת המטרות שלך בצמצום. כי כשאתה בא לקבל את האור, ואתה תקבל אותו לעיגול, העיגול מושך את האור, שזה אסתר, מושכת את האור, אלא לא לקבל את האור בעיגול. אל תשכח שבחרת ביתר דבקות, תפעל עם המסך, תדחה את האור. והדחייה של אור באור חוזר הנדחה, זה הביטוי של מרדכי בזיווג של הרצון לקבל עם האור. המרדכי תמיד צריך לדחות את האור, לכן תמיד צריך להזכיר את הארת מרדכי, את המגילה. וזה פלא גדול, זה כוח עצום מאוד שאפשר לזכור, כי לנו ניתן שמאל ימין, שמאל ימין, ופתאום השמאל והימין באים יחד. שזה פורים. זה דבר מאוד קשה. כי כשאתה מרגיש אני רוצה, אז מתבטא לי, יש בורא. וכשיש בורא, מתבטא לה, אני רוצה. אז זה מחלוקת פנימית בנפש האדם. ואומרו לו, אתה צריך את שניהם. אתה גם צריך לרצות חזק, ואז אתה מרגיש את עצמך. אתה גם צריך להגיד, הכל בא מהבורא. אז אני לא מבין איך זה עובד יחד. זה נראה כמו בית הפכים. אסתר צריכה להיות בהשתוקות גדולה לקבל את כל האור, וגם צריך שמרדכי יש לו, שלא צריך, שאפשר לו לקבל שום אור. איך אפשר להכין את שניהם? אז כנראה שאפשר. זה היה הנס בפורים. וזה מתגבר שמצד אחד משתמשים באסתר, משתמשים באסתר שמגיעה בצורת המן. המן זה בעצם אסתר, רק עם קליפה. לכן אסתר, שהיא מצד הקדושה, צריכה לתקן את בחינת המן. מרדכי לא בא לתקן את המן. מרדכי בא לתת את הכוח לאסתר להתגבר על המן. אחרת, היה מרדכי צריך ללכת למלך ולהגיד למלך שיש פה איזשהו המן אחד שרוצה לתלות אותי. אבל לא הוא עושה את התיקון. לכאורה, איפה היינו צריכים לראות את התיקון הגדול? אחרי שהוא אמר, ככה יעשה לה איש אשר מלך חפץ ביקרו, שם הייתה צריכה להתגמר המגילה, ולהגיד לנו, זהו, נגמרה המגילה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש זהב. זהו, נגמר. מרדכי התגבר על המן. המן היה צריך ללכת, אומר, לא. אבל זה היה התקדים, הקדימון למה שעשתה אסתר להמן. אם היה את הכוח הזה של מרדכי, שרוכב על הסוס, רוכב על התאווה, אז מהכוח הזה יכולה הייתה אסתר להזמין את המן ולתת לו את הכוח, לתת עם הכוח של מרדכי את התיקון של המן לפני המלך. וכמובן צריך שיהיה לנו מצוות של מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וכל המצוות האלה הן מצוות, כדאי ללמוד אותם קצת יותר בהשקפה ויותר פנימה בעבודת נפש. אפשר לקרוא בספר מועדי ישראל, התורה הוא מה שביניהם, האדם הוא מה שביניהם. שם כתבנו על כל אחד ואחד מהמצוות, מאיזה שורש היא באה, ולמה צריך לקיים אותה, ואיך כולם יחד מבטאו את הדבר השלם. סיכום בנקודות. נכון? נקודה ראשונה, פורים מהווה נס של היכולת לגלות את הנקבה בגדלותה, יחד עם הארת מרדכי שהיא חסדים מכוסים, שלכאורה הם סותרים זה את זה. נקודה הבאה, כאשר אסתר משתוקקת אז מתגלה המן שהוא הכנגד של אסתר. רק שמגיע עם קליפה גדולה. ולכאורה, העיר שושן
נבוכה. היות ומרדכי מתנגד להשתוקקות הגדולה של המן, ורק מי שמקבל את מרדכי יוכל לזכות באסתר במקום המן. נקודה הבאה, הכוח של מרדכי הוא בחסדים מכוסים, בשליטה גדולה והיכולת לרכב על הסוס מטעם רצון המלך. נקודה הבאה, קריאת המגילה היא לגלות את מה שהגוף רוצה לשכוח שהוא מרדכי, שהמן מנסה להשכיח את מרדכי כדי שאסתר לא תשתלט עליו, ולכן המגילה נקראת מגילת אסתר ולא מגילת מרדכי. נקודה הבאה, לעתיד לבוא כל המועדים התבטלו חוץ ממגילת אסתר. התבטלו, הכוונה היא שם מבחינת קטן המתבטל בפני גדול, ובעצם רוצה לומר שפורים מצד ההערה הוא יותר גדול מהמועדים האחרים וכולם בטלים אליו. דיינו קטנים ממנו. עד כאן היום, תודה רבה. עכשיו אפשר לשאול שאלות פתוחות. מה? לא שומע. מה, סעד אותך? כן. כן, איתן. רוצה לשאול על לימוד עכשיו או על חנוכה? על עכשיו? בבקשה. הרב, לגבי, אמנם השאלה טיפה גדולה כי כבר הסברת, אפשר להסביר אולי בנקודות את, את, את אמן, מרדכי ואסתר בנפש, אם אפשר. אמן, רצון לקבל להשתוקקות גדולה עם קליפה. אסתר, השתוקקות גדולה בקדושה. מרדכי,